בסרטון הזה אני רוצה להראות איך המהפכה הפמיניסטית גם פוגעת בתלמידים וגם בידיים גורמת לזה שיהיו לנו מורים פחות טובים, פחות משכילים, פחות חכמים. ויותר מזה אני אראה איך כל הדברים האלה קשורים לספר שנכתב למעלה מ-160 שנה של פרדריך בסטיה, שהיה כלכלן צרפתי שקוראים לו מה שרואים ומה שאין רואים. אז בואו נתחיל. יש ספר מקסים שנקרא Super Freakonomics, ובו הוא מדבר על הרבה מאוד דברים מעניינים לגבי הכלכלה וכל מיני דברים שאנחנו לא מבינים לגבי כלכלה. ובפרק הראשון שנקרא מה ליצאנית ולסנטה קלאוס בקולבו, שמדבר בכלל על כל הנושא הזה של הכלכלה של הזנות בארצות הברית, הוא מדבר על הדבר הבא. הוא אומר שהיום יש ביקוש הרבה יותר נמוך לזנות, בעיקר בגלל שהאלטרנטיבות הפכו להיות הרבה יותר קלות, מה שנקרא ניתן להשיג את הדברים האלה בטינדר ובחינם. ולכן אנחנו רואים שהרף או שהכסף שלוקחות יצניות הולך ויורד בצורה מאוד משמעותית, מכיוון שיש אלטרנטיבות אחרות יותר. אבל אז הוא אומר, וזה בעמוד 55, ראינו שהביקוש לזונות כיום נמוך בהרבה ממה שהיה לפני 60 שנה, בעיקר בגלל המהפכה הפמיניסטית, המהפכה בעצם שיצרה את הגלולה, שיצרה את השחרור המיני, שהפכה נשים להיות מחליטות על הגוף שלהם, בעצם אומרת, אוקיי, אני יכול לעשות את זה בצורה הרבה יותר פשוטה ובחינם, אני לא צריך את השירותים של היצניות. אבל אם אתם מופתעים, תנו דעתכם על קורבנות סבירים עוד פחות של המהפכה הפמיניסטית, התלמידים. ופה הוא אומר משהו מדהים, שמקצוע ההוראה תמיד היה מקצוע נשי, ולפני משהו כמו דור או שני דורות, באמת אישה חכמה מבריקה עם המון אינטליגנציה והמון מוטיבציה, רוב הסיכויים שלה היה להיות מורה. עדיין בהרבה מאוד חברות מסורתיות זה מה שקורה. ואז לכן היית מקבל מורות חכמות, כאילו היית מקבל גם מורות מאוד חכמות, מאוד טובות, כי שוב, יש נשים חכמות, יש גברים חכמים, יש נשים טיפשות, יש גברים טיפשים, כן? אבל הוא אומר, שימו לב, רק שתבינו עד כמה, אוקיי? הורה הייתה המקצוע המועדף על בוגרות אוניברסיטה, ובהפרש ניכר מהבאים אחריו. אם כבר הלכת לאוניברסיטה ואת אישה חכמה, היית בוחרת את מקצוע ההוראה. ב-1940 הועסקו 55% מכל בגרות האוניברסיטה בתחילת שלושת השלושים שלהם כמורות, אוקיי? אז שוב, היו לנו מורות ממש ממש טובות, היו לנו מורות ממש חכמות, אבל המהפכה הפמיניסטית, שוויון ההזדמנויות, הביא את זה שנשים מאוד חכמות ומאוד מבריקות, יש להם היום הרבה מאוד אלטרנטיבות אחרות. האם זה טוב? ברור שזה טוב. האם זה נהדר? זה נפלא. אבל יש את הצד השני. והצד השני, שמכיוון שהנשים החכמות האלה הופכות להיות מורות, או לא רוצות להיות מורות, אלא הולכות להייטק, הולכות לאקדמיה, הולכות להרבה מקומות אחרים שהם יכולים להרוויח בהם הרבה כסף, זה קורה. מה שקורה זה שמי שנשאר בפול של הוראה הוא פחות מוכשר. המקצועות התובנים והתחרותים האלה הציעו שכר גבוה לנשים ומשכו את הנשים המוכשרות ביותר. יש המון נשים שהיום נמצאות בתעשיות ההייטק ועריכת הדין ובאקדמיה שלפני דור או שתי דורות היו הולכות להיות מורות. אוקיי? ומה זה אומר? מה קורה עכשיו? ויש פה איזה מאמר. Do alternative opportunities matter? The wall of female labor market in the decline of teacher quality. וזה מה שאנחנו רואים, כן. מכיוון שכך, כוח ההוראה החל לסבול מבריחת מוחות. ב-1960, ציונים של 40% מהמורות במבחני ה-IQ היו בשני העשירונים העליונים, ורק 8% בתחתית. כעבור 20 שנה, רק פחות ממחצית ציוני המורות היו בשני העשירונים העליונים, ויותר מכפליים בתחתית. או כמו שאומרים במאמר, איכות המורים יורדת בהתמדה כבר כמה עשרות שנים, אבל אף אחד לא רוצה לדבר על זה. והדבר הזה הוא ממש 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 מעניין, כי הנה פה אנחנו רואים את מה שרואים מצד אחד ומה שלא רואים מהצד השני. רואים את המהפכה הפמיניסטית וזה דבר מדהים, אבל לכל מהפכה פמיניסטית יש גם איזה שהם אדוות, או לכל דבר שקורה יש גם את הצד שלא רואים. וזה מה שפרדריק בסטיה מדבר עליו בספר שלו בכלכלה. והוא אומר, אני חושב משהו מדהים, אוקיי? אומר, שימי לב, במה שנוגע לכלכלה, הרי שפעולה, הרגל, מוסד או חוק אינם יוצרים אפקט אחד בלבד, אלא שרשרת של אפקטים שרק הראשון בהם הוא מיידי. הוא בא בצמוד לגורם לו, רואים אותו, אוקיי? אתה פותח את שוק העבודה לנשים, נשים מוכשרות יכולות בעצם לבוא ולהיכנס ובעצם להתחרות בתוך השוק הזה, וזה נפלא. שאר האפקטים אינם באים אלא כחוליות נוספות בשרשרת, אין רואים אותם, לכל היותר ניתן לצפות את הגעתם. והרי לכם כל ההבדל בין כלכלן טוב לכלכלן גרוע. הכלכלן הגרוע מתרכז באפקט הנראה בלבד, ואילו השני מודע לאפקט הנראה, אך גם לאלה שיש לצפות אותם.
והדבר הזה הוא דבר ממש משמעותי, ואז פרדריך בסטיה הולך במשך הספר הזה ומדבר על הרבה מאוד רעיונות ששווה להקדיש להם סרטון נפרד, על העובדה הזאת של יש מה שרואים ויש מה שלא רואים, כן? האם אני צריך לסבסד את האומנויות? האם אני צריך לסבסד את הצבא? האם אני צריך לסבסד את הקולוניו של צרפת, כן? במרוקו ובאלג'יר, זה אחד הדברים שהוא מדבר עליהם. האם אני צריך לעודד כל מיני, האם אני צריך לעשות עידוד של יומשק, מה שנקרא לסבסד. וזה הרעיון הזה, מה שרואים ומה שאין רואים. הרבה פעמים או תמיד, כאשר אנחנו עושים שינוי בחברה או כאשר שינוי קורה, יש את מה שהוא גורם בנגזרת ראשונה, ויש את הדברים האחרים. והדברים האחרים האלה הם הרבה פעמים יכולים להיות בעייתיים. ראינו את זה במהפכה הפמיניסטית, שעוד פעם, המהפכה הפמיניסטית מצד אחד יש לה אספקטים מעולים, אבל מהצד השני, באמת, הסיבה שאיכות המורים היום הרבה יותר נמוכה, ושוב, זה לא רק אני אומר, אלא זה משהו שקיים בצורה משמעותית מאוד, ויש עוד הרבה מאמרים שמתעסקים בזה, הסיבה הזאת בין היתר נובעת מזה שמורות חכמות, שנשים חכמות, לא הולכות למקצוע ההוראה, כי יש להם אלטרנטיבות טובות יותר. אז זה הכל, שווה לחשוב על הדברים האלה. אם אתם אוהבים את מה ששמעתם, אתם מוזמנים לעשות לייק, לשתף את הסרטון, להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, ולראות עוד מה אני עושה, כי אני עושה המון דברים מעניינים. יש לי בערוץ הזה שיחות עם אנשים מרתקים מכל העולם, החוקרים הגדולים והטובים ביותר בעולם, באים לשיחה בסלון פה. יש לנו מפגשי מאזינים, אתם רוצים לראות עוד, כנסו לטלגרם. יהיה ממש ממש מגניב. עד השיחה הבאה, להתראות.